זהו רבותיי, המאפה יצא מהתנור, תראו איזה צבע נפלא הוא קיבל, פשוט מדהים. הריח משגע, ממש משגע. תנו לו קצת להתקרר ואז אפשר לחלץ אותו, לפתוח עם מרית או סכין מהפינות ופשוט לשלוף אותו החוצה. והרי לכם מאפה נהדר של פסטה עם בצל מטוגן ועגבניות בציפוי פיסטוקים, תענו גם איתי. תודה רבה לדליה מאתר תאומים במטבח על המתכון המשובח, ותודה רבה לכם על הצפייה, להשתמע, ביי ביי. המתכון בתחתית הסרטון כמובן.